לתפוס את זה. לא יכול, נצלם. לירזי? לירז? לירז? קוקו! לירז? קוקו! לירזי? לירז, לירז, איפה לירז? איפה לירז? לירז? קוקו! לירז, לירז, איפה לירז? קוקו! לירזי? לירז? לירז, לירז, קוקו! לירז, קוקו! איפה לירז? איפה לירז? לירז, קוקו! לירז, לירז, איפה לירז? לירזי? לירז, איפה לירז? לירז? לירזי? לירז? לירזי? לירז? לירזי? תעשי קוקו. קוקו. לירזי, איפה לירז? איפה לירז? גיל ואייל, בואו תגידו שלום לסבא וסבתא. לא, במסך. תראו, זה היום... זה עולה על יוטיוב. הנה הילד יום הולדת שלנו. היום יש יום הולדת לאייל. גיל, תגיד שלום. לא, ברצינות, גיל. איפה סבתא? תגיד לה שלום. לירז, קוקו. קוקו. אבל אנחנו לא רואים אותם. לירז, קוקו. לירזי? לירז? קוקו. לירז? קוקו. עכשיו מאיה וטל וביי ביי. שלום סבא וסבתא, מה נשמע? כולם. וכולם. ומאיה? היי. היי. יאללה. ביי ביי. לירז קוקו. לירז קוקו. תשחק מולי, אני אסתכל על זה. אני...